האם אנחנו באמת יודעים מספיק על מה שדרוש לילדינו כדי שיתפתחו נכון? מה למשל הקשר בין שכיבה על הבטן להתפתחות עמוד השדרה? כיצד תורם מגע נכון בתינוק להתפתחות יכולות התקשורת שלו? מה הקשר בין קירוב כפות הידיים לפה להתפתחות נכונה של זחילה? סדנאות צעד ראשון הן בדיוק המקום בו תוכלו לגלות את התשובות לכל אלה. בסיוע ליווי אישי ומקצועי, תוכלו לפתח את היכולות המוטוריות, החושיות ומאוחר יותר גם הקוגניטיביות של התינוק שלכם. מחקרים רבים מראים שככל שההורים מקדישים לתינוק זמן רב יותר בשלבים המוקדמים של חייו, כך הוא יגדל להיות בוגר בעל יכולות מוטוריות, חושיות וקוגניטיביות מפותחות יותר. סדנאות צעד ראשון מיועדות ללוות את תינוקכם ואתכם במסע ההתפתחותי המשמעותי של חייו. ההורות המודרנית מציבה הרבה מאוד אתגרים להורים. כל תהליך ההתפתחות של התינוק נובע בעצם מאורך החיים המודרני שיש לנו. הלידה כבר שונה ממה שהייתה פעם, ההיריון שונה, כמה זמן שיש לנו להקדיש לו, המזון שהוא אוכל, האוויר שהוא נושם, והאופן שאנחנו מגדלים את התינוק בחודשים הראשונים הוא בעצם פועל יוצא של ההורות המודרנית. כיום בהתפתחות הילד אנחנו רואים חשיבות מאוד ניכרת לקשר בין ההורים לילדים, ולמעשה היום חלק גדול מהטיפול ההתפתחותי שניתן על ידי מטפלים פארה-רפואיים ניתן למעשה היום דרך ההורים. כמובן שיש לדבר הזה יתרונות רבים, זה גם מוריד את החרדה של ההורים מפני ההתעסקות עם הילד, זה גם משפר את התנוחות של הילד מבחינת ההתפתחות שלו. בהמשך לשקט שאנחנו מחפשים לפני הלידה, שבו אנחנו רוצים בעצם לעקוב אחרי ההיריון, אחרי התינוק, על אחת כמה וכמה אני ממליצה אחרי הלידה לבוא ולקבל הדרכה. מסתבר שיש המון דברים יחסית פשוטים ביום יום שאין לנו מודעות אליהם, שיש להם חשיבות כל כך רבה. היום יש לי את התובנה שבהתפתחות מוטורית, אם היא לא התפתחות תקינה, זה משפיע על האופי של הילד. כי אם ילד יש לו בעיה של חוסר שיווי משקל, בגלל שהוא לא זחל, בגלל שהוא לא התהפך נכון, שלא הייתה איכות תנועה נכונה. אז כשהוא מגיע לגיל גדול, הוא לא יודע לתפוס כדור, אחר כך מגיעים לכיתה א', פתאום אתה רואה שקשה לקרוא. ככל שאנחנו נחשפים מוקדם יותר לתבניות נכונות של תנועה, ככה בעצם יש סיכוי שנלמד את הטכניקה הטובה ביותר, המתאימה ביותר לנו, וכמובן שתינוק בשנה הראשונה לחייו, זה השלב שעדיין נוצרים תאי מוח חדשים. לא רק זמן האיכות שלנו עם התינוק הוא הדבר החשוב, אלא גם התזמון של למידת התינוק, מה הוא לומד ומתי. אנחנו מנסים להבין מה עבר על התינוק במהלך ההיריון, במהלך הלידה, במהלך הימים הראשונים להתפתחות שלו בתור יולד, ולהבין מה שם הוא לא למד מספיק, ולתת את זה מחדש דרך הנחיית ההורים. הסדנות בצעד ראשון בעצם מלוות את ההתפתחות של התינוק משלב הלידה עד גיל שנתיים. כל 3 חודשים בעצם קורה משהו חדש אצל התינוק. ב-0-3 התינוק לומד לשכב על הבטן ולהרים את הראש. ב-3-6 הוא לומד להתהפך. לכן בעצם הסדנות מותאמות לשלב ההתפתחותי של הילד. אותו רשב בא כבר מההתחלה, מגיל 0, והבין למה חשוב להניע את התינוק, ולמה חשוב להשמיע על הקול, ולמה חשוב לגעת בו, אותו תינוק הופך להיות ילד בגיל 3 שירוויח מזה שההורה שלו ידע לתת לו את המענה הנכון ולקנות לו את הביטחון להמשך. הסדנאות עוסקות במכלול המרכיבים המהווים את סביבת התינוק, כמו שינה, זחילה, התמודדות עם בכי ואי שקט, הסתגלות לשינויים ותקשורת נכונה בין ההורה לילד. המפגשים כוללים התנסות חווייתית בקבוצה, כאשר כל הורה מתרגל עם ילדו באופן פרטני. כל התרגילים שניתנים כאן הם ייחודיים לשיטת צעד ראשון. אנחנו נוגעים בכל המישורים בתוך סדנה, גם בחלק המוטורי, גם בחלק החושי וגם בחלק ההתנהגותי, התקשורתי. זה לימד אותי להתמודד עם מצבים של בכי, איך להרגיע אותו, איך להרדים אותו לא רק עם הנקה, מה חשוב בכל שלב בהתפתחות שלו, ואני רואה תוצאות. אחרי השיעור הראשון נתנו לי תרגילים כדי לעבוד עם עמית בבית, כדי לעודד אותה להתהפך.
והיא פשוט התחילה להתהפך, ולאט לאט היא גם מנסה לזחול, וזה שיפור אדיר. אני חושבת שזה שינה אצלי דברים, בגישה שלי אליו, בטיפול שלי אליו. הסדנה נתנה לי כלים לגשת לעמית יותר נכון, לעודד אותה, לזוז נכון יותר מבחינת איכות תנועה. אני ממליצה לכל אימא, גם אם זו אימא חדשה וטריה, וגם אם זו אימא שיש לה כבר ילדים בבית, לחוות ולעבור את הסדנה, כי זו באמת חוויה וזה נותן המון.